לינקדין היא רשת חברתית עסקית שבשנים האחרונות הפכה לזירה משמעותית לגיוס עובדים חדשים, לקידום עסקים וגם לחיפוש עבודה. שלושה דברים חשובים להתנהלות נכונה בלינקדין: פרופיל מעודכן, רשת קשרים רחבה ופרופיל פעיל ברמה היומיומית. אם אתם רוצים לבדוק האם הפרופיל שלכם אכן מוצלח, אתם מוזמנים ליצור קשר עם המרכז לפיתוח קריירה לקביעת הפגישה בנושא.